מסכת יבמות דף כ"ז, אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף כ"ז עמוד א', שמונה שורות מלמעלה. גופא אמר שמואל, חלץ לאחיות לא נפטרו צרות, לצרות נפטרו אחיות. רש"י מסביר בתחילתו של העמוד, שראינו את זה כבר בסוגיה הקודמת, שאם יש לנו שלושה אחים, ראובן, שמעון ולוי, ראובן ושמעון נשואים לשתי אחיות, והם מתו, ועכשיו שתי אחיות נופלים לפני, שתי אחיות נופלים לפני לוי לייבום. עכשיו, האחיות האלה יש להם, כל אחד ואחד יש צרה, זאת אומרת, יש לה עוד אישה אחת, לראובן ושמעון יש את כל אחד נשוי לאחות ולצרה. אז עכשיו, אנחנו למדנו בשיעור הקודם, שאם יש לך ייבום, זאת אומרת, חליצה כשרה וחליצה פסולה. חליצה כשרה זה נגזרת חליצה שבאישה שאני יכול ליבם, שאני יכול ליבם אותה. עלי בדשתת רשי בכל אופן בדף קבע עמוד ב', תוספות חולק עליו ומביא הגדרות אחרות. מה שאם כן, אם חליצה פסולה, זה חליצה שאני כבר לא יכול ליבם אותה. ואם כן, יוצא לנו מכאן ככה. אם הוא חלץ לאחיות, אז כל אחד היא אחות קוקתו, ומכיוון שככה, אז לא נפטרו הצרות. אבל אם, כי זה חליצה פסולה, אבל אם הוא חלץ לצרות, אז כל אחד היא צרת אחות קוקתו, ובמקרה כזה, אף על פי שהוא לא יכול לייבם, כך אומר רשי, ואף על גב דצרות נמי איה ובאי לא אבי מייבם, מי הוא קל איסורן משל החיות, לכן אף חליצתה משובחת משל החיות, וכך מפרש לקמן. בעצם משמע מכאן ככה, כשאני חלצתי לחיות, שזה החליצה החלשה יותר, כי אני לא יכול לייבם אותם, אז לא נפטרו הצרות. כשחלצתי לצרות, לא נפטרו החיות. ממשיכה על הברייתא המימרה ואומרת, חלץ לבעלת הגט לא נפטרה צרה. לצרה נפטרה בעלת הגט. אנחנו יודעים שמדרבנן, בן אדם יכול, כשנופלת לפניו יבום, יבמה, אם הוא נותן לה גט, הוא פוסל אותה גם על עצמו וגם השאר האחים שלו. אז עכשיו, ובעלת הגט צריכה בכל אופן חליצה, ולכן אם הוא חלץ לבעלת הגט, לא נפטרה הצרה, כי הצרה בעצם, כי בעלת הגט כבר החליצה שם היא חלשה יותר, מכיוון שהיא כבר חצי בחוץ. מה שאם כן, אם חלץ לצרתה, אז נפטרה גם כן בעלת הגט, כי החליצה שם היא חזקה יותר. ממשיכה המשנה ואומרת, חלץ לבעלת המאמר לא נפטרה צרה, לצרה נפטרה בעלת המאמר. יש לנו עוד דבר שנקרא מאמר, שמה בן אדם היה עושה, לפני שהוא היה בא על יבימתו, מדרבנן הוא היה מקדש אותה, אומר אל הרת מקודש אבי, זה קידושין דרבנן. לכן, מכיוון שזאת היא בעלת מאמר, זה הרבה יותר חלשה מצרתה, למה? כי ברגע ש... כאן לא מדובר לגבי שתי אחיות, סתם מדובר כאן לגבי, זאת אומרת, לגבי שתי צרות. אחד ביחד עם השנייה. ולכן, עכשיו, בעלת מאמר בעצם כדי לצאת, מה היא צריכה? היא צריכה גם כן גט למאמרה וגם חליצה לזיקתה. אז במקרה כזה, אם הוא חלץ לבעלת המאמר, אז זה לא חליצה כל כך טובה, כי זה רק חצי עבודה. מה שאם כן, אם הוא חלץ לצרתה, זה חליצה טובה שבוצא אותה לגמרי, ואז אם כן, נפטרה גם כן בעלת המאמר. שואלת הגמרא עכשיו את השאלה שהבאנו ברש"י מקודם, מה ישנה לאחיות דלא נפטרו צרות דאבל אחות אשתו בזיקה? הרי בעצם למה אתה אומר לי שחלץ לאחיות לא נפטרו צרות מכיוון שבעצם כל אחד מאחד זה אחות זקוקתו, נכון? אחות זקוקה בזיקה, כי כל אחד היא זקוקתי. ומכיוון שהיא זקוקה לי, אם אנחנו יש זיקה, אז כביכול היא אשתי, והשנייה זה צרת אשתי, זה אחות אשתי. ובמקרה כזה זה נקרא אחות זקוקתו, מה שנקרא. אומרת הגמרא, אם חין חלץ הצרות, נמי לא לפטור אחיות, דאבל לצרות אחות אישה בזיקה. הכוונה היא כזאת, אולי גם כן הצרות גם כן נחשב הם צרות אחות אישה בזיקה, ומכיוון שככה, כמו שאתה לא יכול להתחתן עם אחד מהאחיות, גם כן אתה לא יכול להתחתן עם אחד מהצרות שלהם, מכיוון שהאחיות, כל אחד מהם זה ערווה, על ידי זיקה, אז גם אם כן, זה פותרת גם את צרתה, ולכן צריך רק לחלוץ ולא לייבם. אומרת הגמרא, כסבא שמואל אין זיקה, אז שמואל סובר שאין זיקה. ומכיוון ששמואל סובר שאין זיקה, אז מלא הצרה, זה לא צרת אחות, זאת אומרת, אחות אשתו בזיקה. שואלת הגמרא ואמר שמואל יש זיקה, הרי שמואל אמר בעצמו שיש זיקה. אומרת הגמרא, לדברה אומר אין זיקה כאמר, זאת אומרת, כל מה שהוא אמר, שאפשר לקחת את הצרות ולא את האחיות, אפשר, אם הוא חלט את הצרות, אז פתר את האחיות, זה עלי בדמנה מה שאומר אין זיקה. שואלת הגמרא, יחי חלץ האחיות, אמר לו נפטרו צרות. הכוונה היא כזאת, אם ככה, אתה רוצה להגיד שאין זיקה, אז גם אם הוא חלץ לאחיות, אז גם נפטרו הצרות. למה? כי בעצם אני יכול אפילו לייבם את האחות הזאת. את האחות הזאת. והגמרא מבארת את השאלה ואומרת, מכיוון שמדאורייתא אין זיקה, אז הוא יכול אפילו לייבם אותה. בשלם הצרה דרחל לא תיפטר דכיוון דחלץ אל אליה, עד החלץ לרחל, אבל לחליצה דרחל חליצה פסולה. הכוונה היא כזאת. מסביר הזה רש"י שמדובר כאן שלאה הייתה היבמה הראשונה שנפלה לייבום, זאת אומרת, קודם כל מת ראובן והיה נשוי ללאה, ואחר כך מת שמעון שהיה נשוי לרחל. אז עכשיו ככה, ברגע, אם תרצה להגיד לי שהוא חלץ קודם כל
זאת אומרת, הצרה של הרחל לא תיפטר, כי אם הוא חלץ קודם כל ללאה, אז באופן אוטומטי גם כן אם רחל הוא לא יכול לחלוץ, זאת אומרת, רחל נאסרת עליו, למה? כי לאה, ברגע שנפלה לפניו לאיבום, היא יכלה אפילו, זאת אומרת, היא נפלה, הוא לכאורה יכל להיבם אותה, כל עוד שרחל לא הייתה אלמנה. אבל אם הוא קודם כל חלץ ללאה, אז הוא יכול לחלוץ או ללאה או לשנייה, כי אנחנו אין זיקה. ומכיוון שאין זיקה, אז הוא יכל או לייבם אותה, והוא יכול לחלוץ, אז רחל הוא חולצה. עכשיו, כשהוא בא לחלוץ לרחל, הוא לא יכול לחלוץ לרחל. למה? מכיוון שרחל היא אחות חלוצתו. זה סוג של אחות גרושתו, מה שנקרא. אז אם כן, בשלם הצרה דרחל לא תיפטר, דקימא דחלצה ללאה ועד החלצה לרחל, אבל לחליצה דרחל חליצה פסולה. הכוונה היא כזאת, היא כאן לא מחמת הזיקה, אלא מחמת זה שברגע שחלצה ללאה, אז הוא יכול או לחלוץ או ללאה או לצרתה, אין בעיה בכלל. אבל ברעיון, ברגע שהוא חלץ ללאה, עכשיו שהוא בא לחלוץ לרחל, הוא לא יכול לחלוץ, זאת אומרת, הוא יכול לחלוץ לה, אבל זה חליצה פסולה, מכיוון שזה לא אישה שהוא יכול לייבם אותה. ואם כן, גם את צרתה הוא לא יכול לחלוץ לה, כדי שתיפטר גם היא, מכיוון שהוא גם אותה לא יכול לייבם. אלא צרה דלאה תיפטר, הכוונה, צרתה דלאה, הכוונה, ברגע שאתה אומר שאין זיקה, אז אף אחד מהם זה לא אחות אישה. אם אף אחד מהם לא אחות אישה, אז הוא יכול לייבם את רחל, לחלוץ לרחל, ללאה, ללאה הכוונה לראשונה, ואז באופן אוטומטי צרתה גם כן יכולה לצאת, כי אנחנו אומרים שאין זיקה, ואז אם כן, אז שתי החליצות, זה חליצה כשרה ולא חליצה פסולה. אומרת הגמרא, נכון, אתה צודק, אבל מה לנפטרו צרות, נמי דקאמר, הצרה דרחל, הכוונה היא כזאת, אם הוא חלץ קודם כל ללאה, אז כשאני אומר לא נפטרו הצרות, הכוונה לצרה של רחל לא יכולה להיפטר, אלא, זאת אומרת, הצרה של רחל לא תוכל להיפטר על ידי החליצה של רחל. שואלת הגמרא, ואז מי למה הוא עושה? הוא צריך דווקא את הצרה של רחל, כדי שתיפטר רחל מצד עצמו. אומרת הגמרא, והצרות כמה? כתוב נפטרו הצרות, משמע מכאן גם הצרה הראשונה וגם הצרה השנייה. אומרת הגמרא, דיינו שאם חלת לצרות, הכוונה גם לראשונה וגם לשנייה, אז אנחנו אומרים שנפטרו האחיות, ואם חלת האחיות לא נפטרו הצרות, משמע מכאן ששתם לא נפטרו. אומרת הגמרא, זה שאמר צרות, הוא התכוון באמת רק לצרה של רחל, וצרות דאלמה, הכוונה הוא התכוון סתם לגבי הצרות שיש לנו בעולם, מה שנקרא. הכוונה, המקרה של הצרות, שואלת הגמרא, יחד חלת הצרות נפטרו האחיות, והצרת רחל ממי פטירה? אם כן, אתה רוצה להגיד לי, אם חלץ לצרות, נפטרו אחיות. למה אתה רוצה להגיד לי שאם נחלץ רחל נפטרו הצרות? עכשיו ככה, שים לב. אם הוא חלץ לצרה של לאה, נפטרה לאה. אבל כאן הוא שואל, אם הוא חלץ לצרה של רחל, למה נפטרה רחל? אומרת הגמרא, ואת נען, אסור אדם בצרת קרובת חלוצתו. הכוונה היא כזאת, שבן אדם אסור לו את הצרה של הקרובה של החלוצה שלו. מי זאת החלוצה שלו? לאה. מי זה הקרובה שלה? אחותה רחל. והצרה, אסור לו להתחתן איתם. כן, גם כן זה נקרא חליצה פסולה. אומרת הגמרא, שמואל נמי התחיל ולא התחיל כאמר. הכוונה, שמואל מתכוון במה הוא התחיל לחלוץ, האם באחיות או בצרות. וזה הכוונה, עלי בדי שמואל. התחיל באחיות, דהיינו ששמואל כאן סובר במקרה שלנו אין זיקה. התחיל באחיות, לא יגמור בצרות. הכוונה, אם הוא התחיל באחיות, דהיינו הוא התחיל בלאה לחלוץ. אז אחרי זה הלאה פטרה את רחל, את צרתה. למה? מכיוון שאין זיקה. אבל אחר כך הוא לא יכול לייבם את רחל, וגם כן לא יכול לייבם את צרתה. אז אם כן, התחיל באחיות, לא יגמור בצרות, אפילו בצרה של רחל לא יכול. דתנן אסור אדם בצרת קרובת חלוצתו, כי הוא אסור גם כן להתחתן עם צרת קרובת חלוצתו. ולכן הוא לא יכול לייבם לרחל לפתור את צרתה, ולא יכול לייבם את צרתה ולפתור את רחל, אלא הוא צריך לייבם את לחלוץ את שתיהם, סליחה. הוא לא יכול לחלוץ את רחל ולפתור את צרתה, וכן להפך, אלא הוא צריך לחלוץ את שתיהם. אבל אם התחיל בצרות, דהיינו הוא התחיל בצרה הראשונה, הכוונה בצרה של לאה. אז באופן אוטומטי, לאה נפטרת, וגם כן, רחל לא אסורה עליו. למה? כי היא בעצם, היא לא אחות חלוצתו, כי הוא חלץ לצרתה. אז אם כן, יגמור אף באחיות, דתנן מותר אדם בקרובת צרת חלוצתו. זאת אומרת, מכיוון שהוא חלץ לצרתה, ועכשיו הקרובה של צרת חלוצתו, דהיינו זה רחל, בן אדם יכול, זאת אומרת, הצרה של רחל, הוא יכול להתחתן איתה. ומכיוון שככה, אין החינם הוא יכול אפילו לחלוץ לרחל מצד עצמה. כי אנחנו אומרים שאין זיקה. ואין החינם הוא גם יכול לייבם אותה, רק כשמעט דיברנו לגבי חליצה, אז הזכרנו את זה כאן. אומרת הגמרא, מדאורה אתה יכול לייבם אותה, ומדרבנן לא יכול לייבם אותה. אני בדמדה אמר אין זיקה. אומרת הגמרא, רבשי אמר לו, לא, מה כדי הקאמרת? אומר רבשי, לא צריך להגיד שמדובר שמה שהתחיל בצרות, לא יגמור באחיות, התחיל באחיות, לא יגמור בצרות, התחיל בצרות,
יגמור באחיות. לא, לא, לא. לעולם כדי כאמרת. הכוונה היא כזאת, באמת אני יכול להגיד לך, שכמו שאנחנו אמרנו, שאם הוא יכול לייבם את הצרה של לאה ופותר את לאה, ויכול אחרי זה לייבם את הצרה של רחל ופותר את רחל גם כן מצד עצמו, אומר במקרה כזה, הוא סובר בעצם יש זיקה. אומרת הגמרא, ואם יש זיקה, הוא משום דלא אלים הזיקה לשווי אלה צרה כערבה. הכוונה היא כזאת, ברגע שיש לי צרה מדאורייתא, שיש לי צרה מדאורייתא, אז אחותה אסורה, זאת אומרת, אני חלצתי לה, אז אחות חלוצתו, כמו אחות גרושתו, אסורה מדרבנן. אבל הצרה שמגיע מחמת אחות קרובתו, על זה לא יחמרנו עד כדי כך, ומכיוון שככה, זה מה שאנחנו, רשי אמר בהתחלה, ואף על גב דצרות נמי, איה ובאי, לא היה מייבם, מי הוא קל איסורם משל אחיות, ולכן גם חליצתם משובחת משל אחיות, וככה מפרש לקמן זה זה. אומרת הגמרא, זה מובן? אומרת הגמרא, תנא כבתא דרבשי, יש לנו ברייתא מפורש כמו רבשי, כתוב חלץ לאחיות לא נפטרו צרות. אם הוא חלץ לאחיות, לא נפטרו הצרות. אומרת, מה לצרות? נפטרו? משמע מכאן שאם הוא חלץ לצרות, נפטרו? נפטרו אחיות. מה איתה? מה אתה? לא בשביל מתכסה בה יש זיקה? משמע מכאן שהוא סובר שיש זיקה? אומרת, הגמרא, ולא, לא, לא בשביל מתכסה בה יש זיקה ולא עלים הזיקה לשבוע לצרה קרבה? כוונה שהוא סובר שיש זיקה, ולכן כל אחד מאחד מהאחיות היא זקוקתו, ולכן כל אחד היא או אחות זקוקתו או אחות חלוצתו, ולכן הוא צריך לחלוץ את כל אחד מהאחיות. אבל לגבי הצרות, אומרת הגמרא, ולא עלים הזיקה לשבוע לצרה קרבה. הכוונה, הזיקה הזאת היא לא גורמת מדי רבנן לגרום שהצרה גם כן תהיה כמו הערבה שהם נהיו כמותם. אומרת הגמרא, ולכן, אז במקרה כזה הוא יכול לחלוץ את הצרות ולא, את שתי הצרות והוא לא צריך, והם פותרים את האחיות. אומרת הגמרא, אמר רבא בר ממל, מי אמר לך? זה לא ראיה מהברייתא הזאת. הם, אני בית שמאי, דתנן, בית שמאי מתירים את הצרות לאחים. הכוונה, זה הולך על ליבדי בית שמאי, שבית שמאי סוברים, שמתירים את הצרות לאחים. ולכן, על ליבדי בית שמאי, אתה יכול אפילו לייבם אותם, ולכן זה לא ראיה לרבשי. שואלת הגמרא, אם אתה רוצה להגיד, זה הולך על ליבדי בית שמאי, יחי יבום אינם יתייבם. אז אם כן, לא רק זה שהצרת אחות אשתו לא יכול, זאת אומרת, הוא לא צריך לחלוץ לה, אלא או שהוא צריך לחלוץ לה, אלא הוא יכול אפילו לייבם אותה, ולמה כאן דווקא נאמר לגבי חליצה? אומרת הגמרא, כרבי יוחנן בן נורי, דאמר בואו נתקן להם לצרות שיהיו חולצות ולא מתייבמות. הכוונה זה כמו רבי יוחנן בן נורי, שרבי יוחנן בן נורי אמר את זה בדף י"ג עמוד ב', שבואו נתקן שהם יהיו חולצות ולא מתייבמות, אפילו שעלי בדי בית הלל לא צריך בכלל שיחלצו, אבל מכיוון שעלי בדי בית הלל בית שמאי הם מתייבים, אז נתקן שיעשו חליצה כדי לפתור את הבעיה גם של בית שמאי וגם של בית הלל. שואלת הגמרא, ואמר לו, הספיקו לגמור את הדבר עד שנטרפה השעה? הרי הגמרא אומרת שהרי לא הספיקו לגמור את הדבר עד שנטרפה השעה, היה מלחמה באותה תקופה ולא הצליחו. אומרת הגמרא, מנחמן בר יצחק אחריו חזרו ותקנו. זאת אומרת, אין הכי נעמי תקנו את זה אחרי זה שעלי בדי בית שמאי יחלצו ולא יתייבמו. אומרת הגמרא, איבא אלו, אחרי שראינו את דברי שמואל, ששמואל אומר, כשיש לנו חליצה פסולה, היא לא יכולה לפתור אישה של חליצה כשרה. ואם יש לנו חליצה כשרה, היא יכולה לפתור חליצה פסולה. אז הסוף זה, ואותו דבר גם כן, שתי חליצות פסולות פותרות אחד את השני. אבל אם יש חליצה פסולה עם דרגה יותר גבוהה של כשרות, אז היא, לא יכול, היא יכולה לפסול, לפתור את החליצה הפסולה יותר. אבל אם יש אחד פחות, אז היא לא יכולה לפתור את החליצה הפתוחה, פחותה יותר. אומרת הגמרא, באלו, בעלת הגט ובעלת מאמר, איזה מהם קודמת? אנחנו אמרנו שאם בן אדם, מדובר כאן לגבי בן אדם שמת לו אח, נכון? ולאח הזה יש שתי נשים, לא מדובר כאן עם אחיות, שתי נשים. עכשיו, אחד מהם הוא עשה להם מאמר, עשה לה קידושין. ואחת מהם הוא עשה לה גט. זאת שעשה מאמר, צריך רק לבוא עליה. אחרי זה, השני עשה לה גט. זאת אומרת, עכשיו, בעלת מאמר, אם הוא רוצה לגרש אותה, מה הוא עושה? אז הוא צריך לתת לה גם גט וגם כן חליצה. אסור בקופותיה כמובן. בעלת הגט, הוא צריך לעשות לחליצה, וגם כן הוא אסור בקרובותיה. אומרת הגמרא, אף על פי שלכאורה לא ייבמתי אותה. מה הדין אם יש לנו בעלת גט ובעלת מאמר, והאם אחד יותר פסול, זאת אומרת אחד יותר טוב ואחד פחות טוב או לא? והגמרא דנה, בעלת הגט עדיפה משום דעת חילבה בחליצה, וכי יש כאלה שלא גורסים את משום דעת חילבה בחליצה, אבל הרעיון הוא כזאת, אולי בעלת הגט עדיפה מכיוון שבעלת הגט הוא כבר התחיל להתפטר ממנה, אז החליצה זה חליצה מושלמת. מה שאין כן בעלת המאמר, ברגע שיחלוץ לה, זה לא יספיק, כי צריך גם כן גט.
אומרת הגמרא, עודין מור שנאמר, בעלת מאמר עדיפה משום דקרובה לביאה. זאת אומרת, הרי זאתי של מאמר, היא כבר נחשבת יבמה קומפלט, אז החליצה שלה זה חליצה עם עוצמה. אומרת הגמרא, מרבה שיתשמה. בוא נביא ראיה. כתוב, ומודה רבן גמליאל שיש גט אחר מאמר. ומאמר אחר גט. והכוונה היא כזאת. אנחנו לקמם בדף נ"א, אנחנו הבאנו מחלוקת רבן גמליאל ורבנן. האם יש גט אחר גט ויש מאמר אחר מאמר או לא? אליבא דה רבן גמליאל, הוא סובר, אין גט אחר גט. ומה הכוונה? אם בן אדם נתן גט לאישה הראשונה, ושתיהם נוכריות, זאת אומרת, שתיהם נשים שלא, אין להם קשר בין אישה השנייה, בין אישה לאישה. בן אדם נותן גט לאישה הראשונה, ואחר כך, אז באופן אוטומטי, הוא צריך אחר כך לחלוץ לה, והוא אסור בקרובותיה. למה? כביכול גרושתו. מה שאין כן, אם בן אדם נותן גט לשנייה אחרי זה, אחרי הראשונה לשנייה, אומר רבן גמליאל, אין גט אחר גט. הגט השני לא משמעותי בכלל. ומכיוון שככה, בשנייה הוא מותר בקרובותיה. מה שאותו דבר גם כן לגבי מאמר אחר מאמר. אם הוא עשה מאמר בראשונה, ואחר כך הוא עשה מאמר בשנייה, הראשונה צריכה גט וחליצה. השנייה, מספיק רק חליצה אם הוא רוצה לחלוץ לה. אבל היא לא צריכה גט, ואותו דבר, שנייה, לכאורה, הוא גם כן יהיה אסור בקרובותיה. אומרת הגמרא, אז עכשיו, רבן גמליאל אומר, אבל גט אחר מאמר יש. זאת אומרת, אם אני עשיתי מאמר לאישה, ואחר כך עשיתי לאישנה השנייה גט, אז זאתי שעשיתי לה גט, אני אסור בקרובותיה, אז יש לזה מאמר, היא צריכה גם כן גט, היא צריכה גם כן גט וגם חליצה. ואותו דבר גם לגבי מאמר אחר גט, דהיינו שאם הוא עשה, קודם כל נתן גט לראשונה, ואחר כך מאמר לשנייה, אז אותו דבר, זה תופס, שתיהם תופסים, ובעלת הגט, צריכה רק חליצה, ואסור בקרובותיה, ובעלת המאמר צריכה גם כן, גם גט וגם חליצה. אומרת הגמרא, אז אם כן הוא מודה רבן גם לישש גט אחר מאמר ומאמר אחר גט, אז הוא אומר ככה, אי גט עדיף לא ליאני מאמר אבטרי, אם תרצה להגיד לי שגט יותר חזק, אז הוא כבר תפס את הכל. אם הוא תפס את הכל, אז לא יעזור מאמר אחרי זה. ואם מאמר עדיף, אם תרצה להגיד לי שמאמר עדיף, לא ליאני גט אבטרי, אז לא יעזור לך גט אחרי זה. זאת אומרת, אליבא דשיטת רבנן שסוברים שיש גט אחר גט ומאמר אחר מאמר ומאמר אחר גט, אי אפשר להביא ראיה, כי להם יש גט אחרי גט, אפילו עדיף הראשון מהשני, והשני גרוע, אז זה תופס במה ששיער הראשון. אבל לרבי גמליאל שסובר שאין גט אחר גט, אז מה, בעצם מה הוא סובר? שאם עדיף גט ממאמר או מאמר מגט, אז לא מועיל הגרוע לתפוס אחר החזק יותר. אז מכיוון שככה, אם אין גט אחר מאמר ומאמר אחר גט, אז באופן אוטומטי אנחנו אומרים ששתיהם שווים, כך אומר התוספות, אומרת הגמרא שמאמינה. אם כן, משמע מכאן ראיה, אליבא דה רבן גמליאל, ששתיהם אותו דבר. אומרת הגמרא, אמר רבי נעמא רב, שתי אחיות יבמות שנפלו לפני יבם אחד. או, עכשיו אנחנו דנים לגבי נושא אחר לגמרי. הנושא הזה, זה נושא מתחיל ככה. אנחנו נראה לקמן שמדאורייתא, כל אישה שנאסרה עליו בתחילה, אסורה עליו בסוף. זאת אומרת ככה, אם ראובן ושמעון נשואים לשתי החיות, ומת ראובן, אז אשת ראובן אסורה על שמעון כי היא אחות אשתו. מה הדין אם מתה אשתו של שמעון, ועכשיו היא לא נחשבת אשת ראובן, היא לא נחשבת אחות אשתו, מכיוון שנאסרה עליו פעם אחד, לא נאסרה עליו, זאת אומרת, אז היא כבר שוב אין לה היתר. זה בדבר דאורייתא. עכשיו אנחנו נדון בדבר בדרבנן, והגמרא מסבירה. אבל מה קורה אם היא הייתה מותרת לו, ואחר כך נאסרה, ואחר כך עוד הפעם נהייתה מותרת לו, זה נראה לקמן בעזרת השם. שזה מותר לפי כולי עלמא. אומרת הגמרא, אמר רב הונא אמר רב, שתי אחיות יבמות שנפלו לפני יבם אחד. היו שתי אחיות, ראובן ושמעון, היו נשים שתי אחיות, וראובן ושמעון מתו, ושתי אחיות נפלו לפני יבם אחד. חלץ לראשונה, אותרה. עכשיו בעצם, אם הוא חלץ לראשונה, לזאתי שמת בעלה ראשון, דיינו ראובן מת ראשון, זה אשת ראובן ראשון, אז אותרה. חלץ לשנייה, אותרה. לא צריך להגיד את זה, בשביל מה אמרנו את זה, זה ראשונים דנים בדבר. אומרת הגמרא, מה הדין אם מתה ראשונה מותר בשנייה? זאת אומרת, מתה הראשונה, הכוונה קודם כל נפלה לפניו אשת ראובן ליבום. ואחר כך נפלה לפניו אשת שמעון ליבום. אז אשת ראובן קודם כל הייתה מותרת לו. ועכשיו אחרי שנפלה לפניו אשת שמעון ליבום, אז אשת ראובן אסורה עליו, אבל אשת שמעון הייתה אסורה עליו מכתחילה, מכיוון שברגע שבית בעלה היא הייתה אחות קוקתו. אומרת הגמרא, מתה ראשונה מותר בשנייה. זאת אומרת, אם מתה ראשונה, אף על פי שהשנייה הייתה אסורה עליו תמיד, מההתחלה, אז
מותר מותר בשנייה. ואין צריך לומר מתה שנייה שהוא מתר בראשונה, ובוודאי שהיא מתה השנייה, אז ודאי מתה בראשונה, משום דאבי, במה שהותרה ונעשרה וחזר והותרה, תחזור לתרה הראשון, מכיוון שיבמה שהותרה, הכוונה שמת ראובן, היא הייתה מותרת להתייבם ללוי. למה? כי אצל לוי לא הייתה אחות זקוקתו, כי עדיין לא מת שמעון. ואחר כך מת שמעון, עכשיו היא אחות זקוקתו. מכיוון שככה, הוא לא יכול לייבם לא אותה ולא אותה, כי כל אחד זה אחות זקוקתו. ועכשיו מתה השנייה אשת שמעון, אז עכשיו היא חזרה וחזרה והותרה. אז הותרה ונעשרה וחזרה והותרה, תחזור לתרה הראשון. אומרת הגמרא, זה עלי בדמי, עלי בדשיטת רב. אומרת הגמרא, ורבי יוחנן אמר, מתה שנייה מותר בראשונה. הכוונה, אם מתה השנייה מותר בראשונה, כי הראשונה הייתה מותרת בהתחלה ברגע שמת בעלה הראשון, מתה בעלה הראשון, ראובן, אז אשת ראובן הייתה מותרת. אז אחר כך מתה, מת אשת שמעון, זאת אומרת, מת שמעון, אז אשתו אסרה אותה את אשת ראובן על לוי, ואחר כך מתה אשת שמעון, היא חזרה בחזרה לתרה הראשון. אבל מת הראשונה, זאת אומרת, מת הראשונה אסורה בשנייה. אבל אם מתה אשתו של הראשון, אז תמיד הוא יהיה אסור בשנייה, למה? מה איתה? מה שכל יבמה שאינני קורא בבשלת תפילה, היבמה יבוא עליה, הרי כשתך שיש לו בנים ואסורה. הרי היבמה הזאת היא ברגע שהיא נפלה, זאת אומרת, ברגע שאשת ראובן מתה, ונפלה לפניו אשת ראובן, אז הכל בסדר, היא מותרת לו. אבל ברגע שאשת שמעון, ששמעון מת, ונפלה אשתו לפניו, אז באותו רגע הוא לא יכול לשאת אותה לאישה, הוא לא יכול לייבם אותה. למה? מכיוון שהיא אחות זקוקתו. ולכן מכיוון שדבר כזה, כל יבמה שאני לא קורא בזה בשעת נפילה יבמה יבוא עליה, רק יש אתך שיש לו בנים, ואסורה, אומרת הגמרא ורב, לית לה הסברה, וכי רב לא סובר את הסברה הזאת, שכל יבמה, שאין אני קורא בה בשעת נפילה יבמה יבוא עליה, הרי זה כשאתך שיש לו בנים, וכי לא סובר את זה, ואמר רב, הרי רב אמר בצד עצמו, נראה את זה לכמה מדף למדם עוד א', כל אישה, שאין אני קורא בה בשעת נפילה יבמה יבוא עליה, הרי כשתך שיש לו בנים, ואסורה, הרב בעצמו אמר את זה. אומרת הגמרא, לא, הנה מלך דקאי באפה, איסור אחות אישה דאורייתא. זאת אומרת, מתי רב אומר את הדבר הזה, דווקא אם יש איסור אחות אישה דאורייתא? דהיינו, כמו שאנחנו אמרנו עכשיו את המקרה הזה, שברגע שמת, ראובן מת, והיא נפלה לפני שמעון ליבום, ושמעון נשוי לאחותה, במקרה כזה, אז היא אסורה עליו לעולם, כי היא נאסרה עליו בתור נפילת יבמה מההתחלה. אבל אחר, זיקה דרבנני, אבל כאן הרי זה בעצם, שתיהם נופלים לפניו, וכל אחד זה מחמת אחות זקוקתו, ולא מחמת אחות אשתו, כי שמעון בעצם, שהיא נופלת, שמת ראובן והיא נופלת לפני שמעון, אז כאן זה אחות אשתו, זה דאורייתא, במקרה כזה, אם היא אסורה בהתחלה, אז היא אסורה לצמיתות. מה שאם כן, אם ראובן ושמעון, שתיהם מתים, ושתיהם נופלות לפני לוי, זה אחות קוקתו, אחות קוקתו זה דרבנן, ומכיוון שככה, אפילו אם פסולה מעיקורה, אנחנו אומרים שהיא מותרת, היא מתה אחד האחיות. אומרת הגמרא, הייתי רבי סבחנין לרבי יוחנן, מקשה רבי סבחנין לרבי יוחנן, כתוב ארבעה אחים. וזה תחילת הפרק שלנו, אנחנו ראינו, ארבעה אחים, שתיים, נשואים שתי אחיות. ומתו, נשואים את האחיות, הרי לחוצות ולא מתייבות, אנחנו אמרנו. ראובן ושמעון נשואים שתי אחיות, ומתו ראובן ושמעון, ושתיהם נפלו, ושתי הנשות, אשת ראובן, שהיא נקרא לרחל לענייננו, ואשת שמעון, הם נפלו לפני לוי ויהודה. אומרת הגמרא, הרי אלו חוצות ולא מתייבמות, שתיהן חוצות ולא מתייבמות, ועמי, למה אתה אומר לי שחוצות ולא מתייבמות, ליקו חד מיניו לחלוץ על השנייה? הכוונה, אחד מהם, דיינו לוי, יחלוץ לאישה השנייה, ואז מה זה יעזור שיחלוץ לאישה השנייה? האישה השנייה שברגע שהיא מתה, אז היה כאן איסור, אז תחלוץ לה. כי אף פעם אי אפשר לייבם אותה. ותאבר ראשונה לגבי אידך כבמה שהותרה ונעשה וחזר ואותרה. ואז אם כן, אשתו של הראשון, דהיינו רחל, היא הרי בעצם, ברגע שמת בעלה, היא הייתה מותרת ללוי. וברגע שמת בעלה, בעלה של השנייה, היא הייתה מותרת, היא כבר אוסרה אותה עליה. אז לכן, אחד יחלוץ לאשת השני שמת. ואחר כך, השני יכול, עוד אחד יכול לייבם את הראשונה, כי הראשונה הייתה מותרת. אחר כך נאסרה ברגע שמת האח השני, והבעל השני של האחות השנייה, ועכשיו היא הותרה על ידי זה שהאח אחד חלץ לה. אז אם כן, תחזור לתרה הראשון. אמר לו, אחיות אני יודע משנן. אומרת, המשנה הזאת, אני לא יודע משנה את המשנה הזאת. שואלת הגמרא, למה אתה אומר אחיות אני יודע אני משנן? ולמה למה חולצות דקה? אמר, נמי דקטני חולצות חדה. אמרת הגמרא, מי אמר לך, אולי תגיד לי חולצות הכוונה, לא ששתיהם חולצות, אלא אחד מהם
חולצת. ומי חולצת? דווקא השנייה ולא הראשון. ואז הראשונה יכולה להתייבם. אומרת הגמרא, אחד החולצות קטני. זאת אומרת, כי חולצות קטני, כתוב חולצות השתיהם. שואת הגמרא, ולמה מה חולצות? חולצות דאלמה. אומר, כן, מה זה חולצות? הכוונה, הוא הביא את השם של חולצות, באמת מדובר כאן על אחת שחולצת, אבל הוא דיבר על חולצות דאלמה, זאת אומרת, הוא דיבר על מקרה כללי. אומרת הגמרא, הכתוב הרי אלו קטני, וכשכתוב הרי אלו, משמע ששתיהם חולצות. ולמה דחליצלה לראשונה ברישה? הכוונה, אולי נגיד שמדובר שמתי אנחנו אומרים ששתיהם חולצות, דווקא כשחלצו קודם כל הראשונה שהיה לה היתר, ואחר שעב אתה בא לחלוץ השנייה, השנייה תמיד, אף פעם לא היה היתר, תמיד היא הייתה באיסורה, כי כשהיא ברגע שהיא שברגע שמת בעלה, אז היא הייתה אסורה משום החוץ קוק הטעם. אומרת, תגמר, חולצות לכתחילה קטני, אבל משמע שאין כאן תקנה אחרת, רק חולצות ולא שום דבר אחר. שואל תגמר, ולמה, למה שרב יוחנן לא אומר, גזרה דילמה קדים וחליץ לראשונה ברישה, ולא מתייבמות. הקטני, הכוונה היא כזאת, אולי נגיד שעלי בדי שיטת רבי יוחנן, שבאמת, ולמה, גזרה דילמה קדים וחליץ לראשונה ברישה, אולי שיגיד לי את זה גזרה, באמת אין חינמי, הוא יכול לחלוץ לשנייה ואחר כך ליבם את הראשונה. אבל יש חשש שמא יחלוץ לראשונה, ואז מלא השנייה, לא יכולה, ודאי שלא יכולה להתייבם. אמרת הגמרא, אבל לא מתייבם קטני, הכוונה היא ששתיהם לא יכולות להתייבם. דלי קדים יבום, שאין להם דין יבום לגמרי. אמרת הגמרא, סליחה, דלי קדים יבום, הכה, כלל. אמרת הגמרא, אבל אם על גזירה שהם מימות ואסור לבטל מצוות יבמים, הכוונה אולי נגיד לי בדי רב יוחנן שסובר שאין זיקה. ולכן, אם אין זיקה, אז אנחנו חוזרים ככה. באמת, הראשון יכול לייבם, וגם השני יכול לייבם עם זיקה. רק מה? למה? כי כל אחד מזה מגיע מאח אחר. רק מה? יש חשש שאם הראשון ייבם, והשני ימות, ואז השנייה לא תיפול לפני הראשון אפילו בשביל חליצה, מכיוון שאחות אשתו. אומרת הגמרא, רבי יוחנן למיטה לא חש, רבי יוחנן לא חושש למיטה. שואלת הגמרא, ולמה לרב אלעזר, רב אלעזר דאמר כיוון שעמדה לו שעה אחת באיסור נאסרה עליו עולמית. הכוונה אולי זה הולך על איבד רב אלעזר. שרב אלעזר לקמן אומר לנו שכיוון שלקמן בדף קפיטת עמוד א', הוא אומר ככה, שכיוון שעמדה לו שעה אחת באיסור נאסרה עליו עולמית, זה הולך על איבד רב אלעזר שחול כך חמים. אומרת הגמרא, לא, מי זה ספר רב אלעזר? מי זה ספר של המשנה שלנו דיין בדף קפיטת עמוד א'? זה הולך על איבד רב אלעזר? ראי שלב לרב אלעזר, משהו ממכן, ראי שאפילו על איבד רבנן. אומרת הגמרא, ולהם מלודי נפלו בבת אחד, ורבי יוסי הגלילי דאמר, אפשר לצמצם. הכוונה היא כזאת, אולי נגיד שהם נפלו בבת אחד, וזה הולך עלי בדרבי יוסי הגלילי, שאפשר לצמצם, ויכול להיות ששתיהם עכשיו בדיוק נפלו לפניו לאיבום באותו רגע, באותו שנייה. ואנחנו כבר למדנו על מחלוקת רבי יוסי הגלילי ורבנן לגבי ששתי ראשים של בכורות, זאת אומרת, רחלה שבקרה, ושתי ראשים יצאו במכה אחת. עכשיו, כששתי הראשים האלה יצאו במכה אחת, אז כל אחד אתה לא יודע מי הבכור הראשון. אז אני בדי רבנן שחולק רבי יוסי הגלילי, שתיהם הולכים לכהן, זאת אומרת אחד הולך לכהן והשני נאכל בקדושה של כהן, ואני בדי רבנן, אני בדי רבי יוסי הגלילי, לא, תיתן שתיהם לכהן. למה? מכיוון ש אפשר לצמצם ואפשר להגיד ששתיהם ממש בכורות. אז אולי נאמר שזה הולך על איבד רבי יוסי הגלילי, שנאמר שאפשר לצמצם, ואנחנו חוששים ששתיהם מתו ביחד, ואז אתה לא יודע, כל אחד יחוץ קוקתו. אומרת הגמרא, סתם אומרת הגמרא, ורבי יוסי דאמר אפשר לצמצם. אומר, לא, לא סתם לנתנה כרבי יוסי הגלילי, כי התנה לא מסתבר שסתם לנו כמו רבי יוסי הגלילי שהוא דין של יחידה. שואלת הגמרא, אבל למה לא ידענה היא נפול ברישה? אולי באמת ששתיהם מתו בעליהם, רק אנחנו לא יודעים איזה בעל מת קודם, ולכן אתה לא יודע מי הראשונה והשנייה, כדי שהשנייה תחלוט ואת הראשונה תוכל לייבם. אומרת הגמרא, יחי, היינו דקתם קמו וקנצו יוציאו? אם אתה רוצה להגיד שאתה לא יודע אם נפל ברישה, אז יש כאן ספק איסור בכלל. הספק איסור, איך אתה אומר לי בסוף של המשנה קדומה כזו הוציאו? בשתם הראשונה אמרים אין לו, מה ישר יהיה לך? כמובן, זה שייבם את הראשונה, וזה מה שלכן הגרסה כאן, שהוא רוצה להגיד לנו, הוא ראשון, אמרים אין מה ישר יהיה לך. הראשון, מי יתיר לך לייבם אותה? למה? כי יכול להיות שבכלל היא השעה השנייה, ואז מלא היא אחות קוקתך. אבל, אומרת הגמרא לשנייה, אמר חברי שנייה ייבם, ואין הראשונה מייבם. זאת אומרת, אלא השני שבא לייבם, אומר, אני מייבם את הראשונה, שהראשונה ממש הייתה מותרת לי בהתחלה, והוא היא באמת השנייה, ולכן מכוח זה, מזה ספק, ספק דרבנן בעצם, אז במקרה כזה אנחנו לא מוצאים, לא מפקיעים אותה ממנו. אומרת הגמרא, ולכן מכוח זה, היינו זה כמה לאחיות, אני יודע משנה, וזה מה שרבי יוחנן אמר, שאני לא יודע מי שנה את המשנה הזאת של אחיות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אנחנו בהלכה של לילה אינו זמן ציצית. דבר זה למדנו, חזל מן המקרא וראיתם אותו פרט לכסות לילה, שהיא פטורה מן הססית. אמרת הגמרא,
נחלקו הראשונים בביאור הדברים. לדעת הרמב״ם, דרשה זו נאמרה לעניין זמן הלבישה. דהיינו שהתורה פתרה מציצית בגד שלובש בלילה, שהוא זמן שאינו זמן ראייה, ולכן כל בגד שלובשו בלילה רואה זאתו בציצית. ואפילו אם הבגד המיוחד ליום לובשו בלילה, יכול לובשו בלא שיהיה ציציות בכנפות הבגד, ומעידך כל בגד שלובשו ביום. אפילו אם הבגד המיוחד ללילה, הרי הוא חייב בציצית, שהרי לובש בזמן ראייה, וראה תום, ואסור לו לובשו אם אין ציצית בכנפותיו. הכוונה היא כזאת. אם זה כסות יום, זה בגד ש... סליחה, אם זה כסות שהוא לובש את זה בלילה, גם אם זה כסות יום, חייב בציצית. ואם זה כסות שהוא לובש אותה, אותו, אם זה כסות, זה בגד שהוא כסות יום, והוא לובש אותה בלילה, אז במקרה כזה, הוא פטור מציצית. ואם זה כסות לילה שלובש אותו ביום, יהיה חייב בציצית. זה שיטת הרמב״ם, אולם לדעת הראש, התורה פתרה בגד שמיוחד ללבישה בלילה. הכוונה היא, פיג'מה שיש בה ארבע כנפות, לא חייב בציצית, אפילו ביום. לפי שהלילה הוא זמן ראויה, ולכן כל בגד המיוחד, לילה אלה בלבד הרי הוא פטור מציצית, ואף אם לובשו ביום הוא בגד המיוחד לו, או שהוא מיועד בלילה חייב בציצית אפילו כשלובשו בלילה, לפי שהוא בגד שמיוחד, שמיועד ללבישה בזמן הראוי לראייה. אז זאת אומרת, עלי בדי שיטת הראש, זה הבגד צריך להיות מיוחד בלילה, ועלי בדי שיטת הרמב״ם, זה הזמן של הלבישה. הואיל ולא נפסקה הלכה במחלוקת זו, על כן יש לנו להחמיר באיסורי תורה כחמורות שתי הסברות, אולם לעניין הברכה, אומרים ספק ברכות להקל, כמו שאמרנו לכמן, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.